הלו? הלו? נעם. שלום, את ג'יבריל רג'וב. מי? אתה מדבר עברית? כן, אני מדבר קצת עברית. ג'יבריל רג'וב נמצא? לא, זה... מדברת אתי, מנאות אפקה? סליחה, הוא לא נמצא אצלנו. איך אני יכולה לדבר איתו? אני חייבת לשוחח איתו? את יכולה להתקשר, אבל לא לרמלה ליריחו. אני אסביר לך מה הבעיה. יש לנו בחור שעושה לנו שיפוצים, תאופיק מוחסן מיכן יונס, לי ולבעלי בנאות אפקה, והבחור עובד טוב, אבל הוא מאוד מלכלך, הוא לא עושה מיתונים על הרצפה, ויש המון המון בעיות איתו. ורציתי על כך לדבר עם ג'יבריל. ג'יבריל לא מתעסק בדברים כאלו. מה זאת אומרת? אמרו לי שהוא פותר המון בעיות של גנבות ושל זה, שהוא יוכל... נכון, אבל את אומרת שהוא עובד משבץ אצלך בבית? כן, כן, הוא משפץ אצלנו, אבל הוא עובד מאוד מאוד לא מסודר, והנה בעלי כאן, תסביר לה מה הבעיה. צהרי טובים. הלו, צהרי. הוא עושה עבודה נהדרת, רק הוא עובד מאוד מלוכלך, ויערנו לו כמה פעמים, ואמרנו שיימנו עליו שנגיד לרג'וב, וזה עבד, ועכשיו כנראה זה כבר לא מפחיד אותו. אמר שלא אכפת לו. הבחור הזה, איפה הוא גר? בחן יונס, אני חושב. בחן יונס? או ביריחו, אני תמיד טועה בין יריחו לבין חן יונס. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. אם הוא גר בחן יונס, אז אנחנו איך אפשר לדעת אם את הכתובת שלו, איך קוראים לו? אז קשה לנו ל... קוראים לו תאופיק. תראה, הוא עושה, אני קודם כל חייבת לומר לך, כדי, אתה יודע, אני חייבת לומר לך שהוא עושה עבודה נהדרת. נהדרת. תצא מתוך נקודת הנחה כזו. הבעיה היא שיש המון המון סיד על הרצפה שלו יורד, והוא לא שם ניילונים. אתם נסיתם לדבר איתו ככה בלי, נגיד, בלי משטרה, בלי משהו? כן, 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 אמרנו לו. כן, לא הרבנו משטרה חזר חלילה. אמרנו לו רק שכאילו אנחנו נגיד לג'יבריל אם משהו לא יהיה בסדר. אז הוא אמר, תגידו, אז הנה אנחנו אומרים. עכשיו הוא לא נמצא אצלכם? לא, אנחנו לא יודעים איפה הוא, לקח לנו את האוטו. מה לקח? את האוטו. את האוטו שלכם גם? כן, כן. גנב אותה? לא, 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 באישור של בעלי. אני תמיד נותן לו את האוטו. כן. אז אוקיי, מה אני יכול לעזור לכם? אני בגלל שאנחנו רחוקים מאוד מאוד, אז אני מציע לכם שתדברו אותו ככה בכמה מילים טובים. אולי יסתדר. כן, ברשותך, אפשר לאיים עליו? כאילו להגיד לו שדיברנו עם ג'יבריל והוא אמר לו נו נו נו? אולי הוא לא חשב שאתם ברצינות מזה. אז איך נוכיח לו שהתקשרנו? איך נוכיח לו שהתקשרנו? אתה יודע מה, רק ככה, תזרוק לו את המילה, תגיד לו, אנחנו התקשרנו ו... עם מי דיברנו? כן, אני חושב ככה. כן, עם מי דיברנו? תגיד לו, דיברנו עם קצין במשטרה, והוא ככה מציע לנו... מה שמך? אה? מה שמך? השם שלי ג'פרי. אוקיי, ג'פרי, תודה, המון המון תודה. תודה רבה לך, עזרת לנו מאוד. בבקשה. תודה רבה, ג'פרי. כל טוב. ביי, ביי. ביי.